שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום רביעי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום, ואיזה כיף לפתוח בקצת תמונות מזג אוויר. שלגים יורדים בצפון הארץ או בכל אזור הצפון הגבוה, רמת הגולן, צפת וסביבותיה, מרום הגליל, רכס רמים, בהיקפים ועוצמות שלא נצפו שנים בארץ. גם ירושלים מתחילה להיצבע לבן אט אט, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, ערב טוב. טוב, אז אנחנו כאן בירושלים עוד מחכים שהשלג יערם. מה התחזית שלך לירושלמים? בשעות הקרובות השלג ילך ויגבר. אנחנו נראה התחזקות של השלג, ולקראת 10-11 בלילה אנחנו מצפים שהשלג יערם כבר. שיא המערכת הוא, כמו שאמרתי, מסביבות 11 בלילה עד 6 בבוקר, אז אנחנו מצפים לבין 10 ל-20 סנטימטר של שלג. כלומר, ההורים שרוצים לקחת את הילדים שלהם לירושלים ויראו קצת שלג, יכולים לעשות את זה מחר בבוקר? אם הם יצאו ויצליחו להגיע לירושלים בשעות הבוקר מוקדמות, 6-7 בבוקר, הם יכולים לראות שלג יפה מאוד. ומה קורה בינתיים בצפון, בגולן? בגולן יורד שלגים כבדים, כבר נערו באזור אודם, מג'ד שמס, בסביבות 30-40 סנטימטר שלג. אירוע השלג האחרון כזה היה בשנת 2015. וואו. וכמה זמן הסופה הזו הולכת, או הסערה הזו הולכת ללוות אותנו? איך יראה כאן סוף השבוע? מחר אנחנו נראה היחלשות מהירה בגשמים, אבל עדיין יוסיף להיות קר מאוד, ועדיין ירדו גשמים מדי פעם. ביום שישי הגשמים התחזקו, ואז כבר נראה תמונות של הצפות לאורך מישור החוף המרכזי, אזור תל אביב, השרון. ורק בשישי בלילה מזג האוויר התייצב, לקראת שבת קרה ונוחה. טוב, אז בשורות לפחות לירושלמים לקראת שעות הבוקר. אנחנו לוקחים את המילה שלך, ליאור. ליאור סודרי, תודה רבה. תודה. בכיף, ערב טוב. עכשיו אנחנו עוברים לעדכוני בריאות. כ-4,400 ישראלים הובחנו אתמול כחיוביים לקורונה. סך הכל נערכו אתמול כ-71,000 בדיקות, ושיעור החיוביים עמד על 6.4%, נתון נמוך מהימים האחרונים. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, מצטרף אלינו על קו הטלפון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז מקדם ההדבקה גם מוסיף לרדת. יש מגמת שיפור. כן, מגמת שיפור, כמו שגם אמרנו אתמול, מגמת שיפור טובה, חיובית, אבל איטית, וחייבים להיות זהירים מאוד לגביה, כמו שהזכר, יותר מ-4,000 מאומתים חדשים ביום, כמעט 4,500, ועלייה דווקא במספר החולים הקשים והקריטיים בבתי חולים, 981, כמעט 1,000, אבל פחות מ-1,000, ואנחנו ביציאה עם נתונים מתמשכים טובים, אבל וחייב להיות זהיר, אנחנו עדיין בהתפרצות קשה, אנחנו עוד בגל השלישי של הקורונה, אנחנו לא עברנו אותו, אנחנו מקווים כולם שאנחנו בדרך לצאת ממנו, אנחנו עוד לא שם. כן, וכל הזמן מדברים באמת על הפגיעה המוגברת בצעירים שחולים בקורונה, ואתמול נרשם שיפור במצבו של עמית, הנער בן ה-14 שהושפז במצב קשה במחלקת טיפול נמרץ בבית החולים מאיר בכפר סבא, והם קוראים למה שעובר עליו תסמיני פוסט-קורונה. נסה להסביר לנו מה זה אומר ומה אלו התסמינים האלו בעצם. אוקיי, אנחנו יודעים ומכירים, ויש דיווחים מהארץ ומהעולם על תסמיני פוסט-קורונה, או מה שכבר דחה לכינוי בעולם הרפואה, קורונה מתמשכת. אני חושב שבהמשך החודשים והשנים עוד יקראו לזה קורונה כרונית, אבל כרגע היא מתמשכת, כי לא יודעים כמה זמן היא יקרה. והכוונה היא למגוון גדול מאוד של תופעות ליטל, נוירולוגיות, במערכת השרירים, במערכת הלב, שזה עכשיו בולט אצל כמה דווקא מהצעירים, וגם תופעות נפשיות ופסיכיאטריות, תופעות של המשך עיבוד חושתם במזון ובכלל למשך חודשים רבים, תופעות קשות מתמשכות גם אחרי שאנשים, כולל ילדים ובני נוער, החלימו לחלוטין מהמחלה. כן, אתה אומר תופעות קשות ומתמשכות, ומה זה אומר כשאנשים מגיעים למצב של אשפוז? זה לא תופעה נרחבת עדיין שמגיעים לתופעה של אשפוז אחרי שכבר החלימו, אבל יש עכשיו עלייה, דיווחים, יש עכשיו דיווחים מבתי החולים על עלייה
צעירים ובני נוער שמגיעים במצבים קשים, אפילו מסכני חיים, של החרפה בקורונה המתמשכת. זאת אומרת, הם כבר בלי קורונה, אבל הם סובלים מהתופעות הקשות שלה, ואחת התופעות הקשות ביותר היא פגיעה במערכת הלב, וזה ממש מסכן חיים. שאפשר לראות את יש איזשהו היקש או איזשהו קשר בין חומרת המחלה שאותה ספג אותו צעיר לבין האפטר אפקט או תסמיני פוסט הקורונה שהוא יסבול מהם אחר כך? לא שאני יודע או מכיר, ויש גם תופעה של אנשים שחלו בקורונה לא קשה, לא היו במצבים קריטיים, והתופעה כמו שאת קוראת לזה של האפטר קורונה, של הקורונה המתמשכת, היא קשה מאוד, למרות מצבם היחסי טוב כשהייתה להם ממש הקורונה. קשה לדעת. עדיין, אני לא יכול להגיד שעדיין רב הנסתר על הגלוי, אבל עדיין הרבה מאוד נסתר סביב מחלת הקורונה. כן, חשוב להישמר וחשוב להתחסן. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה. תודה. עוברים עכשיו לעדכונים הפוליטיים. ועדת הבחירות פסלה הבוקר את אבתיסאם מראענה, מספר 7 ברשימת העבודה, בעקבות עתירה של סיעת הציונות הדתית. הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה עם הפרטים? כן, אז כפי שאמרת, באמת היום ועדת הבחירות החליטה לפסול את מספר 7 במפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה, לאחר שצוטטה, כמי שאומרת בעבר, שהיא לא עמדה בצפירה, הציסה כנגד חיילי צבא הגנה לישראל, ואף קרא קריאות חמורות, אמרה שצריך לפגוע בעיר זיכרון יעקב, ועוד דברים כאלה ואחרים. היא דווקא ברוב גדול נפסלה היום בוועדת הבחירות, בניגוד למה שקרה ברשימה הערבית המשותפת, שגם כנגדה הייתה היום עתירה לוועדת הבחירות. כאן הסיפור הוא שונה לחלוטין. המפלגות החרדיות ומפלגת הליכוד נעדרו מההצבעה, ולמעשה רק 3 הצביעו בעד, ובכך נפסלה ההצעה לפסול את הרשימה הערבית המשותפת. אם אנחנו ככה מנסים להבין איך באמת דווקא מפלגות הימין לא מצביעות בעד, אז כאן אנחנו שמענו היום מוקדם יותר תירוץ של חבר הכנסת שלמה קרי, שאמר שבמידה והם היו פוסלים אותם, זה היה רק מציס את האוכלוסייה הערבית והגורם להם לצאת בהמוניהם להצביע ויותר. זה לא מהטענות שהתקבלו בסבר פנים טובות, לפחות בקרב המשפחות השכולות, שמאוד זעמו על הדברים הללו ואמרו, ציפינו ליותר, ציפינו שגם אם מדובר רק באקט סמלי, יפסלו את רשימת תומכי הטרור מלהתמודד לכנסת ישראל. כן, ובינתיים הפסילה הזו של אבתיסאם תגיע לבגץ, אפשר רק להניח מה יקרה שם. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, תודה. היום כבר מותר לפרסם מתקיימים מגעים לשחרורה של ישראלית שנעצרה בסוריה אחרי שנכנסה אליה מרמת הגולן. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, כרגע מתקיים מסע ומתן על שחרורה. שלום ליטל, גם לך עוד ועוד פרטים לגבי עסקת חילופי שבויים בין ישראל לבין סוריה בחסות רוסית. כל מה שדיברנו בשעות האחרונות כנראה הולך ונרקם. מדובר בצעירה ישראלית שחצתה בטעות את הגבול דרך מעבר קונטרה, אחד המעברים ההומניטריים לסוריה, והיא נמצאת שם, וישראל נתבקשה לשחרר אותה. תכף ניתן עוד כמה וכמה מילים על כך. הסורים מבחינתם ביקשו בחזרה בתמורה 2 אזרחים סורים, אחת תושבת מג'ל שמס שהואשמה בריגול, ואחד תושב הכפר רג'ר, גם הוא מואשם בפעילות למען החיזבאללה. הבוקר הזה יצאו לרוסיה גם מתאם השבויים ירון בלום וגם ראש המועצה לביטחון לאומי מאיר בן שבת כדי לסגור את העסקה הזאת, כאמור, בחסות רוסית, עסקה בין ישראל לבין סוריה בדבר שחרורה של צעירה ישראלית לבין שחרורם של 2 תושבי רמת הגולן לסוריה. קובי פינקלר, תודה רבה. עכשיו אנחנו אלה מאחורי הקלעים של מספרי המובטלים במשק. מתנהל מאבק בין הביטוח הלאומי לשירות התעסוקה על השאלה כמה מהמובטלים לא באמת מובטלים, מה מספר המובטלים האמיתי ומי אחראי למיליארד שקלים ששומו לאנשים שלא הגיע להם לקבל דמי חל"ת או אבטלה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אז מהן המסקנות? כן, רבים פה על מיליארד שקלים, ריב ככה בתקשורת בין מנכ״ל הביטוח הלאומי למנכ״ל שירות התעסוקה. זה מתחיל לטל בתהליך שבו בעצם בזמנים רגילים מובטלים צריכים להתייצב פעם בשבוע בלשכת התעסוקה, להצהיר שהם עדיין מובטלים, מי שלא מתייצב מפסיקים לו את התשלומים. בתקופת הקורונה ויתרו על חובת ההתייצבות הזאת,
ולשכת התעסוקה ניסתה ליצור קשר עם אנשים דרך מייל או מסרונים, דיברנו על זה בזמנו, אבל היא העבירה את כל הנתונים לביטוח הלאומי, גם של מי שלא החזיר תשובה ללשכת התעסוקה. ביטוח לאומי שילמו לכולם, כולל אלה שנתקו קשר עם לשכת התעסוקה, וחלקם הגדול כנראה חזר לעבוד באופן רשמי או לא רשמי, חלק היו בחול, מיליארד שקלים ביטוח לאומי שילם יותר. וואו. בלשכת התעסוקה אומרים, תפנו לאנשים, תקבלו את הכסף הזה בחזרה. אנחנו אומרים לאנשים, מי שחזר לעבוד וקיבל דמי אבטלה או חל"ת, למרות שהוא עובד, שלא יבזבז את הכסף, ייתכן מאוד שיצליבו נתונים ויפנו אליו מביטוח לאומי ויבקשו את הכסף בחזרה. כן, לדעתי אגב, הבעיה היא אחרת, היה פשוט תמריץ מאוד נוח לאנשים להישאר בחל"ת לאורך חודשים רבים ולא לחזור לעבוד. נכון, נכון, על זה דיברנו בזמנו, אבל צריך לזכור ליטל שהיה צריך לתת כסף ומהר לאנשים כדי שחלק מהמשפחות גם לא יקרסו כלכלית לגמרי. הנזק בכך שחלק מהאנשים אולי לא חזרו לעבוד, להערכתי הוא כנראה קטן משמעותית מהנזק של משפחות שהיו קורסות אם הכסף הזה לא היה מגיע מהר. אם היו מתחילים את כל הבדיקות זה היה לוקח המון זמן, התערבות אולי של המערכת המשפטית, למה לאלה אתם נותנים ולאלה לא, היה צורך בפעולה מהירה. כרגע יש בעיה של מספרים, ויותר כן. מזה, מעבר לאותם מיליארד שקלים שיצטרכו לדרוש אותם כנראה בחזרה, מצב האבטלה הוא מן הסתם הרבה יותר נמוך ממה שמדווח באופן רשמי. אנחנו מדברים על פוטנציאל של 5% שמדווחים כמובטלים או חל"ת, שהם לא כאלה מתוך הסך, זה המון. כן. מעבר לזה שאם תראי בתקופה הזאת עכשיו, הפסיקו הדיווחים היומיים, כי אנשים חוזרים לעבודה, לא מדווחים, ייקח זמן עד שנראה כמה אחוז האבטלה ירד בימים כן. אלה, כנראה שירידה מאוד משמעותית. אוקיי, ארז צדוק, תודה רבה, תודה. תודה רבה. השנה נחגוג את חג הפורים במתכונת שונה ממה שהכרנו עד עכשיו. מגבלות הקורונה משפיעות בין היתר על מסע גיוס הכספים המסורתי לתלמודי התורה בעולם הישיבות החרדיות, שיערך השנה לראשונה במתכונת דיגיטלית. קובי בורשטיין, כתבנו לענייני חרדים. אתה עם הפרטים? ערב טוב, ליטל. בעולם הישיבות יש מושג שנקרא תזר ראשי תיבות של תומכי תורה. זו בעצם קרן תמיכה לחתנים ולבחורים נזקקים. קרן שבדרך כלל אינה נתמכת על ידי המוסד, והכסף מגויס על ידי תורמים חיצוניים. מדי שנה באזור ראש חודש אדר יוצאים אלפי בחורים לכל רחבי הארץ, עוברים בית בית ואוספים שקל לשקל. כשבעצם מסע התרומות מגיע לסיוע בימי הפורים, אז מגיעים הבחורים לבתיהם של התורמים הכבדים, או מה שנקרא גבירים. השנה בשל מגבלות הקורונה כמובן לא יוכלו לאסוף את הכסף בדרך המסורתית, ולכן לראשונה התתים יעברו לאסוף כספים במתכונת דיגיטלית בפלטפורמות כמו קוזמאץ' וצ'רדי. כל בחור בעצם אמור לקח על עצמו יעד אישי שנע בין 1,000 שקל ל-20,000 שקל. את הכסף הוא צפוי לגייס דרך הפצת לינק אישי בקרב בני משפחה וחברים. ככה מקווים בעצם בעולם התתים להגיע לפחות ליעדים שעליהם הצליחו להגיע בשנים הקודמות. כן, יפה. הקורונה הביאה כל מיני פתרונות יצירתיים, ואתה, קובי, מעדכן אותנו היום שחלק מתלמודי התורה נפתחו בערים כתומות או כתומות בוהקות בעקבות לחץ חרדים. צפויים להיפתח, נכון. בעקבות לחץ של הסיעות החרדיות, משרד הבריאות צפוי להודיע כבר מחר על שינוי, הניקוד. זאת אומרת ש... תלמודי התורה ובכלל מוסדות החינוך צפויים להיפתח ביום ראשון הקרוב גם בערים כתומות בעלות ניקוד גבוה, ככל הנראה גם בבני ברק. כן, אנחנו נמשיך ונתעדכן. קובי בורשטיין, תודה רבה לך. תודה. תודה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך מחכים לכם כאן כבר על הקווים משה שטרית ומוסי רז. אל תלכו לשום מקום. חזרנו ומצטרפים אלינו עכשיו שני הפרשנים שלוו אותי בהמשך התוכנית, מוסי רז ממרץ ומשה שטרית, ממלא מקום ראש עיריית בית שמש. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז מה קורה אצלכם שם בבית שמש? כבר הגיע השלג? אנחנו האחות הקטנה של ירושלים, גם כשמדובר בשלג. קודם כל אתם, ואז אם זה ככה ילך ויגבר, זה יגיע גם אלינו.
כן. מוסי, אצלך מה קורה? אצלי הכל בסדר. מה, בחוץ? כן. יש קצת. יש קצת שלג. יש קצת שלג. טוב, אני לפנינו, אז בואו פשוט נתחיל. קוראים לי בטל, אני בת 30, ואני סובלת מתסמיני פוסט-קורונה. אני סובלת היום מבעיות של שינה, בעיות של זיכרון, מיגרנות, כאבי ברכיים נוראיים ואובדן חוש טעם וריח. אני פשוט מרגישה כאילו אני מבוגרת בעשורים מהגיל הביולוגי שלי. ותאמינו לי שאם הייתה לי אפשרות למנוע את הסבל הזה, הייתי מונעת את זה והייתי מתחסנת. אל תחששו מהחיסון, תחששו מהמחלה. ולכו כן, זה הסרטון של בתל בנימין, כל כך חשוב, מחלימי קורונה סובלים מתופעות קשות, קוראים לציבור לצאת להתחסן, מה עוד צריך לעשות כדי להשפיע על הציבור, למה לא כולם מגיעים להתחסן? קודם כל יש שיפור, אנחנו רואים שמספר המתחסנים, אתמול דיברו לדעתי על 156 אלף מתחסנים, זה שיפור משמעותי מהימים שלפני כן. אנשים מתים, אנשים מתים כאן, אנשים מתים בעולם, אנשים חולים, אנשים עוברים חוויות לא פשוטות. אני לא חושב שיש אדם בישראל שלא מכיר חולה קורונה ולא שמע לככה סיפורים על איזשהו קרוב שסבל ועבר איזושהי תקופה לא פשוטה. חייבים להתחסן. חייבים להתחסן כדי לחזור לנורמליות. כן, נראה לי שכן יש פה סוג של תקדים, כי בעצם לא שמענו את הסיפורים הקשים באמת על התסמיני פוסט הקורונה עד עכשיו. ידענו שאתה יכול לחלות מאוד קשה, אבל לא שזה נשאר איתך המון זמן עד לכדי אנשים שמתאשפזים. אז במסגרת תפקידי, ראש אגף האירועים, אני ממונה על אירועים בעיריית בית שמש, וראש האגף שלי היום הפך להיות מנהל חמל קורונה, והוא דרכו אני ככה פוגש ומכיר הרבה מאוד גורמים, שככה, הרבה מאוד אנשים שחלו והחלימו, וכן יש תופעות לוואי, וכן מתקשים הנשימה, ותשושים וחלשים, חייבים ללכת להתחסן כדי שנוכל מה שאפשר לגמור את התקופה הזאת. כן, מוסי? כן, גם להתחסן וגם עדיין לשמור על צעדים של ריחוק פיזי, מסכות וכו'. ובסדר, צריך גם טיפה אורך רוח. זה הרי ברור שתשעה ורבע מיליון ישראלים לא ירוצו להתחסן ביום אחד. שלושה גם לא יכולים, שלושה מיליון ילדים. וזה ייקח קצת זמן. אבל עושה רושם שמי שחשש או מי שחשש עד עכשיו כנראה לא מגיע. למה? אם כל יום מגיעים... הייתה איזושהי נהירה גדולה של כל מי שרצה להתחסן, ואז מי שהיה לו את החשש הבסיסי הזה עוד לא מביא את עצמו. אני רואה שבאים במספרים גבוהים, אתמול 150 אלף איש, זה המון, אנשים באים להתחסן, זה טיפה, כל אחד רואה, מחכה שאחרים יתחסנו, זה בסדר. אבל הקצב הוא מהיר ביותר. תגיד, התמריצים האלה של עיריית תל אביב לחלק חומוס וכנאפה שם בכיכר... עובדה שזה עובר. יפו, זה עוזר? אני בטוח שזה עוזר. כן? אז גם אנשים שתכננו לבוא, אז באים יום קודם או יום אחרי, או יומיים קודם או יומיים אחרי. יש בזה חן, אבל לטעמי מה שייתן ככה בוסט רציני לנהירה לחיסונים, זה ברגע שהתחילו להיפתח מרכזי קניות, מרכזי תרבות, ובעצם רק המחוסנים או המחלימים יוכלו להיכנס פנימה. ואז אנשים שאולי יגיבו באדישות לנושא של קורונה, או אולי לא חוו, או אולי לא ראו מישהו שסובל, יגידו, אוקיי, כדי שאני אחזור לחיים הנורמליים שלי, אז אני חייב ללכת גם ולהתחסן. זה יהיה תמריץ נהדר יותר מהחומוסים או מהצ'ולנט בבני ברק, או מה שלא מציעים. זה באגף התמריצים, מה באגף העונשים, או אנחנו שומעים כל מיני חברי ראשי מועצות, ראשי עיריות שאומרות לתושבים, אם לא תתחסנו לא תוכלו לקבל שירותים מהעירייה, אם לא תתחסנו לא תוכלו להיכנס למקומות העבודה, מה אתם חושבים על העונשים האלה? בעיניי אם תעודת חיסון יהיה מצרך חובה עבור כניסה לבית קולנוע או לאולם תרבות כלשהו, אז כן, אז ברור שזה גם יהיה תעודה חובה עבור כניסה לשירותי רשות, כמו אגף גבייה וכדומה. הרעיון עצמו זה למנוע אנשים שלא התחסנו או החלימו, מלבוא במגע במקום סגור עם אנשים אחרים. אז יש בזה הרבה מאוד היגיון. אני לא יודע אם זה אומר שלא ידענו לטלפון, כן. אם התקשרו לעיריית לוד, למשל. דיברת על הדוגמה, אז ראש עיריית לוד הוא זה שאני זוכר נכון. ככה מהראשונים שדיבר על זה. נכון. אבל הגעה למקום עם קהל אחר, אז כן, אז ברור שצריך להימנע מזה. אני חושב שיש בעייתיות. קודם כל צריך, זה לא אותו דבר, תיאטרון שאליו נכנסים מאות ואולי אלפי אנשים, לקבלת קהל שזה אדם אחד. צריך לקחת בחשבון שיש ילדים, יש אנשים שמסיבה בריאותית לא יכולים להתחסן, יש גם סרבני חיסון שגם צריך לכבד את הדעה שלהם, וצריך למצוא את האיזון
בין לא לגמרי להפר זכויות של אנשים, לבין להגן על הציבור. אז לכן יכול מאוד להיות שאולם קולנוע זה הגיוני, קבלת קהל זה בוודאי לא הגיוני, צריך לקחת בחשבון את הדברים האלה, ולא להכריע יותר מדי מהר, בנושא שהוא מאוד סבוך, האנושות לא התמודדה איתו, בטח לא במאה השנים האחרונות. אין לנו גם דוגמאות לקחת מהעולם מה עושים, כי אנחנו מקדימים את העולם, אז צריך לגלות גמישות משני הכיוונים. אוקיי. אנחנו מכבדים אותם בזה שאנחנו לא מכריחים אותם להתחסן, אבל אדם שלקח על עצמו לא להתחסן מסיבות אידיאולוגיות, צריך לדעת שהוא צריך לשלם גם איזשהו מחיר פה. כן, אוקיי. בואו נמשיך לעניין הבא. אבל צריך להבין שכמו שאמרתי, ואני באמת מתכוונת לזה, אין שום הבדל בין מה שנעשה עכשיו לאבתיסאם מראענה לבין מה שנעשה ליצחק רבין. לא צריך להיות ערבי, ערבייה, לא צריך אפילו להגיד דברים שהם באמת קשים לשמוע אלא מספיק. תסבירי לי את ההקשר. אני אומרת שהמסע ההסתה והדלגיטימציה שנעשה על ידי הימין הקיצוני שלצערי ראש הממשלה נמנה עליו לתועלתו, הוא אותו הדבר, אותה שיטה. כן, אז כל חברי הליכוד הצביעו בעד פסילתה של אבתיסאם מראענה ממפלגת העבודה, כך גם ש"ס, ימינה, ציונות הדתית וגשר. מנגד, כחול לבן, יש עתיד, הרשימה המשותפת, רע"מ ויהדות התורה התנגדו לפסילה. עמדתכם? טוב, אני אגיד לך את האמת, כולנו יודעים איך הסיפור הזה ייגמר, יבוא בגץ ויזכיר לכולנו למה כל כך הרבה אנשים חושבים שאנחנו מדינה של פריירים. ואני רוצה לראות את, את עמיתי בגץ במדינות אחרות היו מאשרים בארצות הברית, או בצרפת, או באנגליה, או כל מדינה מערבית אחרת. אתה אומר שזה לא יעבור פרלמנט, בגץ. לחיין, חבר פרלמנט שמספר על כמה הוא שמח לנסוע בזמן שהייתה צפירה, כי הכביש היה פנוי, והוא היה יכול להתפנות למחשבות על נושאים אחרים. אבל מה שאותי ממש מתסכל, באמת, בתור אדם שמעריך מאוד את מפלגת העבודה, ומפלגה שהקימה את המדינה, מפלגה שעשתה כל כך הרבה דברים טובים, שממשיכה דרכם של דוד בן גוריון, של לוי אשכול ושל יצחק רבין, משווה בין אדם, בין אישה כזאת, לבין יצחק רבין, הולכת ישר אל הקיצון, כי הרי ברור שהמטרה של אנשי הימין זה היה להסיד ולרצוח את המולדת מספר 7 של מפלגת העבודה. הרי מה יכול להיות חוץ מזה? לא יכול להיות טענה עניינית אחרת. בסופו של דבר, מפלגת העבודה היא מפלגה ציונית. לא מבין איך מתפקדי העבודה יכולים בכלל לקבל מצב שבו מועמדת לרשימה שלהם היא אישה שאומרת, אני לא מוכנה אפילו לעשות את הכיבוד המינימלי, לכבד את, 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 את חללי מערכות ישראל. אז אולי מוסי יוכל להסביר לנו, אולי מוסי יוכל להסביר לנו את התגובה שלה היא שערוריה. קודם כל, אני חושב שאבתיסאם מראענה אמרה בעצמה שהפוסט שעל המדובר היה אלוף, היא מצטערת עליו, עברו מאז הרבה שנים, ברור שאין לה כוונה לפגוע במדינה, ויש כאן איזשהו משחק שמשחקים אותו בכל מערכת הבחירות של פסולת הערבי, בדרך כלל גם הערבייה, כאילו יש כאן משהו כנראה, תמיד מחפשים את האישה הערבייה, בגלל התבטאות מטומטמת ככל שתהיה, לא רלוונטית לפסילה, באף מדינה לא היו פוסלים מועמדת על דבר כזה. לא חושב, אני ממש לא חושב שאתה מכיר מערכות. אני ממש לא חושב שאתה מכיר מערכות במקומות אחרים. ואני חושב גם יותר דבר. אני שמח שאתה מכיר. דווקא העניין של בית המשפט העליון, הוא כאן מין באופן הפוך על הפוך. אני יודע את זה גם מהכנסת, שהרבה אמרו לי, כן, אנחנו נצביע, כי אנחנו בין כה יודעים שבית המשפט העליון יגלה אחריות ויפסול את זה. הרי כל אחד ברור שהיא פוסלים ככה מועמדת מפלגת העבודה, וממשיכים את מסע הפסילות הזה, אז ספק אם אפשר בכלל לקרוא לזה דמוקרטיה. אבל סומכים לבית המשפט העליון שיהיה המבוגר האחראי, בזמן שהמפלגות, הימין, יגזרלו, יתלשו את התלוש שלהם, את הקבלות הקופון על ההסתה. אז מבחינתך מוסי, גם כשמגישים עתירות לפסילה על בנצי גובשטיין ודומיו, זה גם לא בסדר? מן הסתם, זה בכלל לא דומה. למה זה לא דומה? משום שבמקרה שלהם הוכח שיש כאן משהו עקבי, קונסיסטנטי, שזו מטרתו, שזו הייתה מטרתם, לכן הם גם הובחנו מבן גביר, שגם אותו אני לא בדיוק מסמפת, כן? To say the least. אבל הוכח שזו הייתה מטרתם, להסיט, לפגיעה, באופן מתמשך,
תראי, אנחנו כל כך... תקשיב, תיסם כותבת פוסט שצריך למחוק את זיכרון יעקב, זה לא הסתה? היא לא כתבה פוסט. לא, זה לא הסתה, זה פיקנטי, זה נחמד, היא בת מיעוט, אנחנו יכולים לקבל את זה. זה נחמד מאוד שאתם מפיצים עכשיו פייק, אבל היא לא כתבה פוסט כזה, במקרה אני יודע, אבל היא נשאלה, לו היית צריכה לכתוב תסריט אפוקליפטי, מה היית כותבת? זה ממש לא מה שאת אמרת ליטל, עם כל הכבוד. עכשיו, אנחנו ליברלים, ואני בסדר עם זה שאנחנו ליברלים, ומאפשרים לבן אדם שהורשע בתמיכה בטרור, איתמר בן גביר, להתמודד. ובעיניי, אגב, אני מבין את זה. יש בזה היגיון. אז מישהי שכתבה איזה פוסט מטומטם בפייסבוק, לפסול אותה? למה? כי ערבייה, כל פעם מחפשים את הערבי התורן. אז אני רוצה להוסיף אבל עוד קצת... אני אשמח להגיד כמה משפטים. זה נהיה איזשהו ריטואל שאיש שמאל לא יכול שלא להגיד, לא לבקר חברי כנסת ערבים, שאנחנו זוכרים כאלו גם שהיו סוג של סייעני טרור. לנו מותר, לנו מחובתנו לבקר מועמדים מהימין הקיצוני. העובדה היא כזאת שמה שאתה אומר פה זה... תגיד, אתה היית בתוכנית הזו עד עכשיו? אתה לא ביקרת אף אחד מהימין, ואני ביקרתי חקית ערבייה. אני מבקר חופשי נציגים מהימין. לך קשה להוציא את המילים האלה מהפה, אני מבין למה העבודה... אז בוא נשמע. העבודה אולי מלחיצים אתכם, כי הם לוקחים אתכם קולות שמאל, הם מאתגרים אתכם לשמאל. אני מבין את הסיטואציה. הסיטואציה אבל היא כזאת שאתה במדינה מערבית, ליברלית, אחרת, מועמדת כזאת, לא הייתה מעזה בכלל לחברי המפלגה לא מעזים להכניס לה למקום אפילו קרוב לרעה. אני יודע טוב מאוד מה קורה במדינות אחרות. באת עם הדבר הזה, עם כל הכבוד, באת עם הנאום הזה מהבית. רגע, אני רוצה להגיד. באת עם הנאום הזה מהבית. הייתי ממש עסוק היום, באמת. הוא לא מתכתב, הוא לא מתכתב עם מה שהיה באולפן. לא ממש הספקתי להכין נאומים מהבית. רגע, משה, אני רוצה אבל להקשות עליך ולשאול אותך, הייתה הצבעה מקבילה לפסילה של אבתיסאם מראענה, הצבעה על פסילה של המפלגות הערביות, ובליכוד הסירבו להשתתף בהצבעה על הפסילה שלהם, וסללו את הדרך לרוב של מתנגדים לפסילה של הרשימה המשותפת ורע"מ. ובן גביר אומר היום, אני לא מוצא שום הסבר שמניח את הדעת, למה בליכוד לא הגיעו להצביע על הפסילה? אני שמעתי את ההסבר הטקטי שלדעתי קארי אמר, חבר הכנסת קארי דיבר עליו. אני מבין לחלוטין את הבעיות האידיאולוגיות שיש. אני הייתי שמח לחברי כנסת ערבים וערביות שאומרים שהם חברי כנסת במדינה יהודית, והם מייצגים את זכות המיעוט הערבי שגר חי כאן בארץ, שמכירים בהיותה ציונית והיותה דמוקרטית. ולכן יש לי בעיה חמורה עם הרשימה המשותפת, עם מרכיבים מיוחד כמו בלד, שעבורם אנחנו סוג של עוול, כולנו, כל המצאותנו כאן זה סוג של עוול. אבל אני גם מבין את ההסבר הטקטי שקארי ציין. ולצערנו הרב, הדרך היחידה שחברי הרשימה המשותפת, שלא עושים פחות או יותר שום דבר עבור הציבור שלהם. הדרך היחידה שלהם לאסוף קולות היא לספר שכולם נגדם, היא לספר שהם באים להציל את המיעוט הערבי או את הזכויות המדינה הפלסטינית העתידית או whatever, והם עושים, ודרך זה הם מגיעים למספר מנדטים גבוה. אוקיי, אז מוסי. אני מבין למה קארי מדבר על זה של להוציא את העוקץ מהסיפור הזה. מוסי, משפט לסיום הסאגה הזאת. Okay. טוב, קודם כל הליכוד דאג שרע"מ, שיכולים להיות שותפים שלו, ייכנסו לכנסת, אבל אמרו שגם לליכוד, גם לליכוד נמאס מהקרקס הזה, קרקס הפסילות, שהפעם נגררו אחרי בן גביר בנושא של אבתיסאם מראענה, ונגררו, צריך להגיד, גם מכל מיני פעילי ימין בתוך מפלגת העבודה, שרצו לפסול את אבתיסאם מראענה. הם אלה שגררו את הליכוד, הליכוד כבר התבגר, בדרך כלל הוא לא נגרר כבר יותר אחרי ההסתה המוזרה הזו, והיום הוא עוד פעם נגרר, אבל לא בעניין של הרשימה המשותפת. אם אנחנו נפסול את כולם, נפסול כל מועמד ערבי, אין לזה סוף. זה לא מה שנאמר. אל תפריע לי. בליכוד יש מועמד ערבי. בליכוד יש מועמד ערבי. אין בהם ערבים. בליכוד יש מועמד ערבי במקום לא ריאלי, אבל אין לזה סוף. אתה דורש שהם יכירו בזה שהמדינה היא ציונית. מה זה מדינה ציונית? יכירו בעובדה. איפה זה כתוב בחוק שהמדינה ציונית? מה היא מדינה ציונית? יכירו במדינה יהודית ודמוקרטית. היית אומר להרצל מדינה ציונית, נראה לי היית הורג אותו יותר צעיר. על מה אתה מדבר בכלל? יכירו בעובדה שהם חיים במדינה יהודית ודמוקרטית. מי ששם בסלון שלו תמונה של רוצח של 29 איש, שאתה אפילו לא מגנה אותו, כי אתה רק מגנה ערבי. בטח שאני מגנה אותו, אבל זה אירוע שלפני 30 שנה.
התמונה לא הייתה לפני 30 שנה. בין לבין 2,000 יהודים נרצחו. חלקם נשחטו בבתים שלהם. בין לבין ב-2,000 האלה גם נהרגו 20,000 פלסטינים. אל תציג תמונה חד צדדית. ברגע שיהודי... אתה מציג תמונה חד צדדית. ברגע שיהודי בא לערבי חף מפשע ורוצח אותו בכוונה תחילה, הוא מגונה על ידי כל הקשת הפוליטית, חוץ ממתי מעט. באמת? מה עם אלאור עזריה? אתם מתפתלים. זה חף מפשע? זה המחבל. זה חף מפשע בשבילך. הוא היה מחבל. אז הוא גם... לא, לא, הוא היה מחבל. אתה אומר... מינו אותו להיות מוציא להורג מטעם המדינה. אצלם כשמחבל רוצח משפחה בשעת לילה מאוחרת, הוא זוכה לתמונות ולכיכרות ולהנצחה. בסוף, אחרי כל ההתפלספות שלך... קשה לכם להגיד את האמת. אחרי כל ההתפלספות והשקרים שלך, אנחנו הרגנו פי 10, לא כי אנחנו יותר רעים, אלא כי אנחנו יותר חזקים. אנחנו... אז די עם הקשקושים האלה והשקרים האלה שלך. סקר המצלמה, מוזי, סקר המצלמה. אנחנו מוסריים, אנחנו... אתה לא מוסרי בכלל. אנחנו צבא מאוד מוסרי. אנחנו צבא מאוד מוסרי. אתה לא צבא, אתה בן אדם. אנחנו מדינת ישראל, אני אומר ברבים, מדינת ישראל מחזיקה צבא מאוד מוסרי, שלא מדינאים לא פסוטים. אבל אם אני אוכל לשאול אותך... ושהמטרה שלו זה למנוע מה שאפשר ערך חפים מפשע. אבל אני גם חייבת... ואתה יודע זה טוב מאוד, אתה רב סרן במילואים, אני מפלא עליך. לא, אבל אני חייבת... אתה יודע זה טוב מאוד. אבל מוסי, אני חייבת לשאול אותך. אני יודע שאנחנו הורגים כסרה ממה שהם הורגים. מתמטיקה... והניסיון שלך להיות תמיד. אתה מציין ניסיון שקרי. אתה מציין מתמטיקה. חבר'ה, תרשו לי רגע שאלה. חברים, אני יודע, אפשר להשוות בין רצח של חינוך במיטה לבין מחבל שניסה לרצוח חיילים. רגע, שימו נקודה, חברים. חברים, שימו, אבל תאפשרו לי גם לשאול שאלה, תדעו לשים נקודה. אני כן רוצה לשאול אותך, מוסי, כי אמרת, דיברת על מעורבות של תומכי טרור. כשאתה מסתכל על זה, מדבר על אנשי ימין קיצוני שהיו מעורבים בעבר באירועי טרור כאלה ואחרים, אבל למה כשהרשימה המשותפת מהללת את צמיר קונטר ומשתפת... מה, הוא רוצה חופש? רגע, ורק השבוע חשפנו פה בערוץ 20 שאיימן עודה מקבל מעטפות של כסף מהרשות הפלסטינית. למה זה מבחינתך תקין? תקשיבי, יש בישראל גם בתי משפט. יש אדם שהורשע בתמיכה בארגון טרור, עליו דיברתי. אני לא ראיתי שהרשימה המשותפת מעללת את סמיר קונטר. בבקשה, תראי לי, את לא הראית. היו שם וגם... חברים ש... הראו מישהי שכשהייתה סטודנטית, עשר שנים לפני שהייתה חברת כנסת, אמרה איזה משהו על סמיר קונטר שאי אפשר להגיד, להלל, זה פשוט לשקר ולהוות את מה שהיא אמרה. אז בואי, אף טיבי לא אמר בדם ובאש שנפנית אל אקצה? ואם את חשפת, איימן עודה קיבל כסף מהרשות הפלסטינית, אם מישהו קיבל כסף מהרשות הפלסטינית או מרשות אחרת, זה עובר על החוק, ובבקשה, יש משטרה, וראינו כבר ראש ממשלה שהלך לכלא, ויש ראש, עוד אחד שיש נגדו כתב אישום, אבל להגיד, מישהו אמר שהוא קיבל לא, מעטפות, ואני אמין לשטויות האלה. ביקרו מחבלים בבתי סוהר? היו ביקורים? אז מה, מה זה קשור? זה בסדר? לא, זה בסדר? קשור? אתה לא מבין שיש פה... כדי לשאול אם יש להם מספיק סבון? מה, אתה לא מבין שיש פה מאבק לאומי? אתה לא מבין שמשני הצדדים הורגים? אתה לא מבין שיש רצון לסיים את זה? אני יודע שאתה לא רוצה לסיים את זה, אבל אתה לא מבין שיש רצון לסיים את זה? אתה תנציח את זה. אתה, כן. הדעה שלי קרובה לסיים את זה. 40 שנה אתם בשלטון ואני רואה מה קורה. הנה הוא חכם, ארבעה הסכמי שלום בשיטה הזאת. הדעה שלי קרובה יותר לסיים. אני לא מבקש ארבעה, אני מבקש אחד עם שיפסיקו עם הגדרה הזאת. בהגדרה שלך אתה לא רוצה אותה, וגם אתה לא רוצה את השמאל, אני שומע איך אתה מדבר. בואו נעבור לעניין הבא. מפלגת העבודה אתה לא. אנחנו הגשנו היום בקשה למתן צו ביניים מבגץ לעצור את העברת החיסונים לעזה, לפני שיושבו השבועים לישראל, וזה אחרי שממשלת ישראל התחייבה רק בחודש האחרון שוב ושוב במסגרת עתירה לבגץ, שהיא תעצור כל מעבר של חיסונים לעזה לפני שיושבו הבנים הביתה. זה חלק מדפוס קבוע שאנחנו חווים אותו כבר 6.5 שנים, והגיע הזמן להפסיק ולשתוק. יש מדיניות שמשאירה את הבנים מאחור. כן, אז ישראל לא מנעה הכנסת חיסוני קורונה לרצועת עזה, שמקורם ברשות הפלסטינית או ממקומות אחרים בעולם, כמו שהיא לא מונעת העברת תרופות לעזה, זאת לאחר שפנייה רשמית מהרשות הפלסטינית התקבלה בתחילת השבוע, כאמור חיסונים רוסיים. מהצד השני, משפחות החטופים והנעדרים, כמו שראינו, שהם מתחננים להשבת הבנים לפני שישראל עושה מחוות הומניטריות. עמדתכם? חבוד. כן, מוסי. 2 מיליון פלסטינים שגרים בעזה הם בני אדם.
אני יודע שהעמדה הזו כנראה קיצונית לחלק מהאנשים, אבל הם בני אדם. ויש ביניהם נשים וגברים, צעירים וזקנים, חולים ובריאים, צוות רפואי ואחרים. הם לא קשורים והם לא מעורבים לסכסוך הזה. איך היינו מגיבים אם היו אומרים לנו, למדינת ישראל, שלא יעבירו אלינו חיסונים עד שנשחרר את זה או אחר, את הגופה הזו או את הגופה האחרת? איך היינו מגיבים? מדובר כאן על פגיעה בחפים מפשע, בשני מיליון חפים מפשע, לא בשני חפים מפשע. אני אגיד לך איך היינו מגיבים, ישראל הייתה משחררת, הייתה עושה מחווה הומניטרית, תמורת מחווה הומניטרית. באמת, ישראל מוכנה, האם ישראל... אנחנו לא יכולים, לא לגיטימי לדרוס... אז אני מציע הצעה הרבה יותר פשוטה, שישראל תסכים... ישראל לא הייתה מכניסה למאסר אדם מעורר בנפשו, שהטעות שלו הייתה שוחרת שבועות. שישראל תסכים לחילופי שבועים בינינו לבין החמאס, כי אצלנו יש אלפי אסירים פלסטינים, ואפשר לעשות את ההסכמים הללו של חילופי שבועים. עוד פעם להחזיר אלפי אסירים בשביל שבוע אחד. אז גם הם יכולים להגיד לכמוך, עוד פעם להחזיר. זה בדיוק מה שאני מוכיח לך, שאתם הקיצונים בחמאס. הרי ברור שחלקי גופות, הרי יש פה פער, אבל מסוים. אתה לא רוצה עסקה, אז אל תתלומד. ברגע שאתה מחזיר את אותם אסירים, הם לא הופכים להיות פעילי שלום. ברגע שאתה פוגע בשני מיליון איש, אני יודע מי אתה. ברגע שאתה פוגע בשני מיליון איש בצורה מכוונת, אני יודע מי אתה. חוזרים לרצוח. חוזרים לרצוח. רגע, בוא ניתן למושלנו. זה נושא כואב, זה נושא כואב, זה נושא כאוב. מה שקורה במשפחות הללו... אבל שוב פעם מוכח שמדינת ישראל דואגת לאזרחי האויבים שלה, לאויבים שלה, יותר ממה שהמשטר. נו, באמת. אבל מהצד השני, משה, יגידו, אומרת לך, יגידו... זה נכון שאם ישראל הייתה דואגת יותר לחייליה, היא לא הייתה שולחת אותה משם מלכתחילה. כי היא הייתה יושבת משם. להרג במלחמה מיותרת. וכולם היו הופכים לשוודים, והיינו חיים ביחד. משה, אני כן רוצה... אבל היה דחוף לבנט לשלוח אותם להרג בעזה. בעבר לשמחת, כי הרי בסך הכל... היה לו דחוף מאוד לבנט ולביבי שלכם לשלוח אותם למות בעזה. להרוס איזה מנהרה שכבר מזמן יש פתרון לטכנולוגי. למה שלחו אותם למות? אנשים שמלאי אהבה וחום. למה שלחו אותם למות? זה מלחמת מגן, אתה לא זוכר? אנו באמת. באמת, באמת. תגיד לי, אתה הזוי לחלוטין? לא, אתה נורמלי. אני הזוי ואתה נורמלי. שלחו אותם לפוצץ מנהרות. בגלל זה אתה ארבע מנדטים ואני ארבעים. שיש לו פתרון טכנולוגי לפיצוץ המנהרות האלה, רק יתחשק לעשות את זה כמה שבועות קודם. רגע, אז אני כן. למה מאז לא שלחו? למה בשבע שנים מאז לא שלחו? חברים, אתם לא מאפשרים לי לנהל פה את הדיון. הסגנו רגיעה לא קטנה. למה לא פוצצו אז מנהרות? לא שלחו חלים לפוצץ. הסגנו רגיעה לא קטנה. חברים, תהיו קשובים אליי. אתם לא יודעים לנהל את הדיון. פוצצו 100 מנהרות. משה, אני כן רוצה להקשות עליך ולשאול אותך. מהצד השני, אומרים היום שרים בממשלה, זה לא חיסונים שישראל נותנת על חשבון החיסונים הישראלים. זה חיסונים שהגיעו מרוסיה, משאר מקומות בעולם, כמו שישראל מעבירה תרופות באופן רציף לעזה. כך היא מעבירה גם הפעם. זהו, ליטל, שימי לב מה שאני אמרתי. אני אמרתי, אני מבין כמה הנושא הזה כאוב, כמה הנושא הזה מסובך. אני לא אמרתי שאני מתנגד. אני אמרתי שהנושא הזה הוא באמת מסובך וכאוב. ושוב פעם הוכחנו כמה אנחנו דואגים לאותם זקנים, קשישים, חולים וילדים שמוסי ציין הרבה יותר משהמשטר דואג להם. אותו משטר חמאסי שהשאיפה שלו, שכל היהודים שהגיעו לכאן אחרי 1917 יחזרו לארצות המוצא שלהם. כן, השאלה אם ישראל אגב בכלל ניסתה לנהל איזשהו מסע ומתן סביב הסוגיה הזו. אנחנו לא יודעים, אף אחד מאיתנו לא היה בשביל... אף אחד מאיתנו לא היה בשולחן הזה, אני כן, מאמין. כן, לא, אני אומרת בעניין העברת אותם חיסונים לרשות ולעזה, כי בינתיים המשפחת גולדין פנתה בדחיפות לבגץ, אני, בבקשה שיעצור אני, את אני מאמין שאם ראש הממשלה נתניהו דאג להחזיר את עצמותיו של זכריה באום, זכרונו לברכה, 30 שנה לאחר המלחמה, אז מן הסתם שהוא עושה את מה שהוא יכול על מנת להחזיר את... את הדר גולדין ואת כן. שאר החברים לצערנו ראש עדיין שם. כן, בואו נעבור לעניין הבא. שורת לא מעבירה מידע מדויק, לא מדובר באונס, אלא מדובר במעשים מגונים. גם זה דבר חמור, אבל מה לעשות? זה דבר שקורה. גם אם אנחנו לא רוצים, זה קורה גם באילת, אני זוכר שהיה לא מזמן. זה קורה בתל אביב, זה קורה ביישובים ערביים, זה קורה בכל מקום.
כן, לא יאמן, אומר אותו תושב ביר הדאג', זה לא אונס, זה מעשים מגונים, מנסה לתרץ את מה שקרה שם, ונזכיר לצופים, מי שפספס, מעצרם של שלושת החשודים בשורת ההתפרצויות בנגב הוא ערך. המשטרה הודיעה שהיא סיימה לאסוף את הראיות נגדם. הפרקליטות צפויה להגיש כתב אישום גם נגד הנער שנחשד בהתקיפה המינית, ועורכת הדין של המשפחה דורשת שהשבק יתערב. מה עושים? אגב, אל תתני לו הנחות, זה לא תושב, הבנתי שהוא מראשי הוועד. ראשי הוועד, נכון. אז לצורך העניין, זה דמות נבחרת שמספרת על זה שרגבים שכרו את התקשורת הישראלית. איזה תקשורת ישראלית? אולי אם המקרה הזה היה בקפריסין, היינו זוכים ליותר רעש. באיכשהו הנושא הזה שלא קרה אתמול או לפני יומיים, או לפני כמה, שבועיים אני חושב, איכשהו מתחיל קצת להזדחל לכותרות, כי מה לעשות, אי אפשר להתעלם מנושא כזה. מזעזע, מזעזע שזה היה הטיעון, זה פשוט מביך שאדם לא יכול להגיד כן, יש בקרבנו אדם, איש, שעשה מעשה שלא יעשה, כולנו מוקיעים אותו, כולנו מתנגדים, ואם אותו אדם, אגב, היה בוחר לעשות את זה לבת של שבט שכן או משהו כזה, הוא כבר לא היה בין החיים. אני בטוח שלא היינו בכלל מתקרבים לאיזשהו שיח כזה, והיינו סופרים כבר גופות בסיטואציה הנוכחית. אין ספק. מוסי? לא בטוח בשום דבר, אני בטוח שזה מעשה נתעב, מגונה, אין לו סליחה, אין לו מכילה, צריך להניש בכל התוקף. השאלה אם אתה מרגיש שהכותרות האלה מגיעות, שהמקרה המזעזע הזה מגיע לכותרות של התקשורת, שזה מזעזע את אמות הסיפים של התקשורת, או שזה קורה בנגב, שם, עם בדואים, איכשהו זה עובר מתחת לרדאר, כי זה אני בסדר. אני שאלתי את עצמי את השאלה הזו, הרי השבוע גם פורסם על ילדה בת 13, שנאנסה פעמיים. איזה משתי הפרשות זכתה ליותר תקשורת? אני חושב שפחות או יותר אותו דבר. אז אני לא בטוח שיש פה הפעם את מי להאשים שהזניחו את הפרשה שלו. אני לא הרגשתי שמספיק סיקרו את הדבר הזה. בקושי ראינו את זה, רק עכשיו אנחנו נתחיל לראות את זה. מבחינתי צריך לסקר את זה בפתיחת מהדורות החדשות, זה בטוח יותר מעניין מהראיון עם נתניהו וגם יותר מהראיון עם גנץ. אני רק אומר, אם אני משווה את האונס הזה לאונס הזה, שתי ילדות, אני לא בטוח שאחת מהן סיכרו יותר ואת השנייה פחות. אני זוכר כמה הזדעזענו ממקרי אונס אחרים, שהם היו מזעזעים. הזדעזענו, הנושא האלתי, אני חושב שקיבל פה כל כך הרבה תשומת לב. יש פה הנחות, כן? יש פה סוג של הנחות, יש פה אפילו קצת גזענות, כי אין מה לעשות. אנחנו לא נמדוד את האירוע הזה באירועים שאנחנו נמדוד במרכז תל אביב. אני אומר את זה ככה, כי ככה מרגישים הרבה מאוד תושבים במדינת ישראל. הרבה מאוד תושבים במדינת ישראל. ומעבר לזה, קצת ככה משהו, מוזי, אני חולק עליך, אני חושב שהרעיון עם נתניהו מצוין. לא אומר, לא קובע, כן, נתניהו מבחינתו סיפק את הסורה. גררת אותו לדבר על הרעיון עם נתניהו. הדבר הזה הוא יותר מעניין. אוקיי. היה אפשר להוריד דקה מהרעיון ולדווח על זה. אם זה היה או זה או זה, חד וחלק, אבל כמו שאתה יודע, יש הרבה ערוצי חדשות, וזה לא זה עומד מול זה. טוב, ואני קיוויתי שנצליח תוכנית שלמה לא לדבר על נתניהו, והנה... הצלחנו בכל זאת. מוסי רז, משה שטרית, תודה רבה לשניכם. סעו בזהירות הביתה, בהצלחה שם בחוץ בקור. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעוד שבוע נחגוג את חג הפורים, ושימו לב למיזם המקסים הבא. אישה אחת יזמה מבצע לחיבור נשים מכל רחבי הארץ דרך משלוחי מנות מיוחדים שישלחו האחת לרעותה. שלום לנועה גלבוע. שלום וברכה. אז זה סוג של גם הדנק, נכון? מה שאנחנו זוכרים מהבית ספר. בדיוק כך. איך הגעת לרעיון הזה? איך חשבת על זה? יש הרבה קבוצות בארץ שמשחקות את זה במשך השנים. שנה שעברה גם אני השתתפתי בכמה כאלה. ובכל תקופת הקורונה חשבתי איך אני יכולה לשמח אנשים סביבי או אנשים בכלל שאני מכירה. ופתאום חשבתי למה לא לאסוף סביבי את האנשים שאני מכירה ולפתוח את המשחק הזה. וכמה הייתה הענות? כמה אנשים נרשמו? הייתה הענות מהממת, ויש במשחק 50 נשים מכל הארץ, שאני לא מכירה את כולן. עכשיו אני מכירה, לא הכרתי קודם. כן, זה אומר שצריך פיזית לנסוע עם המשלוח לאותה אישה עד פתח הבית?
לא מחייב. יש נשים שקיבלו ענקית שגרה קרוב אליהן, ובחרו ממש לבוא ולהגיש את המשלוח בעצמן, שזה מקסים. אבל גם אפשר להשתמש בשירותי הדואר, או להיעזר במישהו שנוסע גם ככה לאזור ולשלוח איתו. כן, כשהמטרה היא בעצם ליצור איזושהי רשת חברתית כזו, שיתופי פעולה, נטוורקינג בנשים? זה לא ממש נטוורקינג, אבל זה כן איזושהי שרשרת נתינה יפה כזו של סימוח, כל אחת מעניקה ומקבלת גם בעצמה, אבל אנחנו כולנו יודעות שאנחנו בעיקר מתעסקות בנתינה, חושבות על האחרת, מה ישמח אותה. היה לנו שאלון שממש שאלנו כל אחת מה היא אוהבת, וכל אחת ממש מנסה לדייק ככה את המשלוח ולשמח את מי שהיא קיבלה. מקסים, מקסים. טוב, חבל שפספסתי את ההרשמה, אבל נחכה לפורים בשנה הבאה. נועה גלבוע, תודה רבה לך, המון בהצלחה. מיזם מקסים. תודה רבה, ערב טוב. טוב, אז כאן בירושלים אנחנו עוד מחכים שהעיר תצבע לבן, אבל שם בצפון, בחרמון, כבר נערמים ממש סנטימטרים רבים של שלג, ואנחנו רוצים להגיד שלום לרפאל נווה, מנכ"ל אתר החרמון. ערב טוב. טוב, אתה כבר יצאת עם הסרגל למדוד? כן, אני כרגע נמצא בנווה עתיב, ירד פה 27 סנטימטר, באתר החרמון ירד, במפלס התחתון ירד כ-60 סנטימטר של שלג. אנחנו מאמינים שהמערכת הזאת תביא לנו לפחות עוד 20, בין 20 ל-30 סנטימטר במפלס התחתון. וואו. ומחכים לפתוח לקהל. כן. יש לכם איזושהי אינדיקציה מתי תוכלו כבר לפתוח את האתר? אנחנו נמצאים כרגע במרתון מאוד מאוד עם משרד הבריאות, ואנחנו מקווים שהם ייתנו לנו את האישור ונוכל לפתוח. כן. וברגע שאתם מקבלים את האישור הזה, מה הפרוצדורה מבחינת ההכנה של האתר אחרי שהשלג נערם? אנחנו בתקופת החורף בדרך כלל מעסיקים כ-300 עובדים, אז צריך לגייס אותם, להביא להם את כל הציוד, וישר לשלוח אותם להתחיל לפלס את השלג ולנקות אותו מהרחבלים, מהעמודים. זה פרוצדורה, אנחנו מקווים, אנחנו מעריכים שתוך 24 שעות מרגע האישור אני אוכל לפתוח. כן, מקסים, מקסים. רפאל נווה, מנכ"ל אתר החרמון, תודה רבה לך, תודה, תהנה שם מהשלג, אנחנו כאן עוד מחכים. אוקיי, אז היום ב-10:30 עדן הראל תארח את ברק גרוסברג. בואו נראה קטע מתוך התוכנית. הערב יתארח אצלי ברק גרוסברג, והוא יוצא עם סינגל חדש, הוא בא לספר איך אפשר לשלב רוק וחסידות. בואו נראה קטע קטן מתוך הראיון המלא שישודר הערב ב-10:30. ומה היה השלב שהחלטת שאתה מסתפר? כאילו, כל הקטע של הקוקו הארוך וזה, זה היה משהו מאוד מזוהה. כן, אז באמת היה לי שיער ארוך ככה כמה שנים טובות, כבר התחלתי לחזור בתשובה, כבר היה לי את השיער, והתחלתי לנגן בחתונות וכל מיני קומבינציות, אז תמיד היה לי מקוטרק בתור ההוא עם השיער, גיטריסט עם השיער, היה דיבור על זה. אבל, והייתי שייך לזה גם, כי הרוק והגיטרה, וגם אבא שלי עם שיער ארוך, ואח שלי, כאילו, זה היה תדר ש... של הבית. כן, שהיה חלק ממני, אבל... מה בסוף גרם לך להסתפר? הבנתי שזה תוקע אותי, כאילו, אתה לא יכול להיראות כמו שאני נערה ולהיות עם שיער ארוך, כאילו, אולי זה מגניב דווקא לשליחות מסוימת, אני לא יודע מה, אבל אם אתה רוצה לנהל אורח חיים דתי ולהיות חלק מקהילה של חב"ד למשל מסוימת, אתה רוצה להיות אין, מה שנקרא, אז אתה תמיד, לא שבחוץ, בחוץ מקבלים, אתה בעצמך, אתה מרגיש לא שם, אתה מרגיש כאילו שאתה לא באמת הלכת על זה עד הסוף. והיה רגע בתשובה שפחדת שאולי כל העניין של המוזיקה הזה ייקח, תצטרך לעזוב את זה, להיפרד מזה? לא, כי זה תמיד בא ביחד. כאילו, מהרגע הראשון שחזרתי בתשובה, היה ברור לי שאני לוקח את זה דווקא עם המוזיקה ביחד, כי תראי, יש הרבה מוזיקאים שעושים רוק בעולם, מוזיקאים משובחים, אבל יש לי ייחודיות, זאת, ויש לי שליחות. ומהרגע הראשון ראיתי את זה. זה לא שהיה לי איזה יומיים שאמרתי, זהו, אני מפסיק לנגן, אוכל את הגיטרה ואוכל את דוס בזה כולל. כן, יש למה לחכות. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם. ומירושלים הלבנה אנחנו עוברים אל תל אביב הגשומה. ערב טוב לך, שמעון ריקלין. ערב טוב, ליטל שמש, מה שלומך? אני בסדר, איפה תפסת מחסה? ת,
תפסתי מחסה באיזה בניין בצפון תל אביב. אני אוכל מפה לצאת וללכת. השאלה, איך את תגיע הביתה? אני רותמת את המזחלת כבר פה מחוץ האולפן. נראה, נראה. אליך, שימון. ליטל המתוקה, תודה רבה לך. פתיח ואנחנו מתחילים.